להצליח ותמיד להיות ראשונה ולא יודעת מה... אין אצלי מקום שני, מקום שני זה בשבילי מקום אחרון. אני לא יודעת איך אפשר, איך להיות, איך יכול להיות בן אדם שאין לו חלום, אין לו מטרה. אבל תשמע, אני אוהבת את זה. אם אני לא אעשה מה שאני אוהבת, אז מה אני אעשה? זקי, מה? מה אני מקפרה? טוב. טוב, אתה מאושר? כן. יא תותח. מה העניינים? בסדר, נשמה, תגיד לי, מה קורה? איך המגרש? יבש, בסדר. יבש? אז יש משחק. אני יוצא לי את המים הרחבות, הקטנות, בתוך השער. אבל המגרש בסדר, לא אין לו בוץ או משהו. לא, כמו שרציתי שאני אשקה, ככה. ככה, אז מצוין, אז המגרש בסדר. אופטימלי של כל שחקנית ושחקנית על כל הדברים שעבדנו ועמלנו במשך שנה וחצי שאנחנו נמצאות יחד, שזה יושם היום. סלווה ויפעת עם שקמה, מגנה ימני, דנה שמאלית, אינה ופרלין ואינה דידית, שתי קשריות, איריס ומעיין, שחקניות כנף, סילבי ורויטל. היום על המגרש, תראו לנו כמה אנחנו רוצות. ואני בטוח שאם אנחנו נרצה יותר מהן, אנחנו ננצח כי אנחנו קבוצה טובה יותר מהן. וגם יפות שצריך. נכון, סילבי? סילבי? מה שערי? בואו נעשה את זה בכיף, בשמחה, בהנאה. כמה זמן אנחנו נותנות גול ראשון? 18? 18! קדימה, אדום. קדימה, אדום! Thank you.
שלנו לעשיית הסרט פגשנו את סילבי ז'אן, השחקנית היחידה בליגה שמתקיימת מכדורגל. סילבי רכשה לעצמה שם והגיעה לכותרות לאחר ששיחקה במשך 4 שנים בקבוצה נורווגית הנחשבת לטובה בעולם. אז אני אומרת לחברה שלי, היא אמרתי לה, תראי, אני נשבעת לך, תשמעי עכשיו קרן, קראו לה קרן. אמרתי לה, אני אגיע, את לא תאמין לאן אני אגיע. אמרתי לה, אני אהיה מפורסמת, יהיה לי כתבות גדולות בעיתונים, ולא רק בארץ, גם בחו"ל. ראש ממשלה יבוא ויברך אותי גם. ראש הממשלה של נורווגיה, הוא היה מעריץ שלי. הוא היה בכל בוטן, בכבודו, הוא היה מעריץ, יש לי תמונות שלו איתי. הוא היה מעריץ שלי, הוא בא למשחקים בשביל סילבי לראות. עכשיו, זה לא כמו פה ראש ממשלה, אבל הוא היה בא עם אופניים למגרש, אבל רק שתביני, רק שתביני שהוא בא והיה מעריץ שלי, והוא הצטלם איתי, ושגריר ישראל בא לשם במיוחד. כשהייתה סילבי בת 19, נפטרה אמה ממחלת הסרטן, ולאחר שהות של 4 שנים בנורווגיה, סילבי חוזרת לארץ. לא אמנתי, אף פעם לא אמנתי, אפילו שהרופא אמר, נשאר לה עוד 3 שבועות, אני לא אמנתי, אמרתי, לא תמות, היא לא תמות, לא יכול להיות. אתה חייב על משהו להישען, והספורט זה מה ש... יכולתי גם לרדת לסמים, יכולתי לרדת להרבה דברים, אבל לא נתתי לעצמי לעשות השטויות האלה. את אנשים מסתכלים עליי, אומרים, סילבי, את בחורה כאילו כל כך עם אהבה, יש לה צוחקת ואת מאושרת ואת טוב לך וזה. אף אחד לא יודע כאילו מה יש בתוך הלב שלי, את מבינה? כי הכל כזה נראה כאילו כמו צביעות. זה לא צביעות שאני עושה עם איזה צביעות, אבל זה כאילו שקר. אני מראה החוצה אולי דברים, כאילו אני, הכל טוב לי ונחמד לי, אבל מפנים אני מרגיש הרבה ריק, ריק בפנים. אהבתי את הכדורגל ושיחקתי שנים בנוער, בליגה, הייתי בנוער. אני מרגיש את עצמי בה בדיוק. זה מה שרציתי שאני אגיע, היא נותנת להנאה הזאת שהיא מגיעה לזה, לנבחרת ולקבוצה בפועל תל אביב. כשהייתה קטנה הייתה משחקת מאחורי הבית עם הבנים. הייתי צועקת לה, רק את בת, תיכנסי הבת, בואי תשחקי עם בובות, לא עם בכדורגל הזה. בגיל לי, בת 21, ו... זה מדאיג קצת. מבחינת החברה זה קצת משנה, כולם מתנגדים. מה, משחקת כדורגל, מסתכלים עליי ככה ועוד ערבייה. ואבא שלי בא כל משחק וכל אימון כמעט. וזה נותן השראה גם כן להמשיך, יותר כוח גם כן. בנות, להגיע לי כאן, אבל לא, לא, אתן עוצרות בדרך. הנה, הנה, י8 עוברים לזהבה. המורה, איזה מבחן עוד לא עשיתי? רוחות. אז הנה, הנה, תעניין רגע, י8 עוברים לזהבה? אני לא יודעת, איפה כל הבנות? אין, הבריזו. אמרתי, מה זה הבריזו? מה זה? מה זה? את קרישה, נכון, המורה? תראי, מה זה זה? זה בלי תלבושת, וכל השיעורים לא היית. וגם לא עברת. זה 3 שיעורים, אמרתי לך 3 מחלות. גם אני לכם 5 שניות להסתדר לי שם. הלאה, הלאה, אני פה. 4, 3, קדימה. הנה, לקפוץ. בנות, הליכה עושה. אמרתי לרוץ כמה שיותר מהר, ואז לקפוץ. רציני, בטח. טוב, אתן משוחררות, אני רושמת לכל אחד 0 היום. שמרית, אני רושמת לך נקודה, עוד פעם אחת וזה 0. הלאה, יואלה. יואלה, מי זאת יואלה? מה אני אעשה שאת לא יכולה? טוב, אין מה לעשות, אז אני... מה זה כיתה קשה? תגידי, שאת היית איתם. גם היה לך קשה ככה, י6-8. היה קשה. קשה מבחינת לגבש אותו. זה תהליך. עם כיתה אחת זה הולך טוב, עם כיתה שנייה שהיא בעייתית הולך יותר קשה. חינוך זה תהליך ארוך. זה לא מהיום להיום. קשה, בלגן לזה. אני אחפש מקום אחר, מה אני עושה?
רק מזכיר למעיין, בכל קרן שיש, לעמוד שם ולהפריע לסיבוב לפינה קרובה שמסובבת פחימה, לשים לב לעניין הזה. אוקיי? בהצלחה, אנחנו מאחוריכם. הלאה. הלאה. חלום שלי הגדול שכדורגל נשים יצליח ושיתפוס תאוצה כמו בעולם. זה החלום שלי כרגע. אני רוצה לתת לי להרגיש כאילו אני אחד משלהם, כאילו אני... שיש לי גב מאחור. שלא... כאילו שהרשת שאני לא לבד. הכל אני אוהב אצלהם, הכל. איך שהן משחקות, איך שהן כאילו מתאמצות. כאילו הכל. כל מה שכדורגל הגברים לא יכול לתת. תודה רבה. תודה, תודה. כמה אתה? 21. שלך, את יכולה לקחת אותו ב-1000 אחוז, ב-100 אחוז, אז אל תוותרי לאף אחד, אל תעזבי לאף אחד, אל תקחי את הכדור, את תהיי ראשונה, תהיי חזקה וכולם יהיו אותך, אז אין שום סיבה שלא לנצח, פעמי? שם. קונסל וג'אן רגועה, ותחיל גונן תלתה, ומהם הגנה, אין תה, הגנה. אין למה כל השקורה. איוו, מה שחשוב לו לקבל גולים, והשאר יהיה בסדר. צל ותעשה את העבודה. רבות, אנחנו הכל תלוי בנו עכשיו. בנות, רק להירגע, רק להירגע. התחרות על גביע המדינה החלה. המחצית הראשונה הסתיימה בתוצאה 0-0, והעלייה לשלב רבע הגמר מסתמנת כמשימה לא פשוטה. בנות, גועל נפש. אני מתבזה. אני לא מאמין איך אנחנו נראות לעומתן. זה נראה כאילו משחקות 22 ואנחנו 7-8. אם אנחנו נשחק באותה צורה, גם בחצי השני, חד משמעית אנחנו לא נעבור את המשחק הזה, כי הן רוצות יותר מאיתנו. הן ממשיכות לתקוף שם למעלה, כמו מטורפות, כל כדור ראשון שלהן. יש לנו עכשיו 45 דקות, ואנחנו עכשיו עושות את זה יותר רויטל, יותר סילבי. זה עדיין תלוי בנו, בנות. אנחנו מאמינות בזה? אוי ואבוי לי אם כזה, כן. בנות, יאללה, חזק! הגנה, הגנה, להפריע להם שם, להטריד אותם. אתן לא מטרידות, תראו כמה הן מטרידות את ההגנה שלנו. אין לחץ בחלק הקדמי. לא מעיין, לא רויטל, לא סילבי, לא שקמה. 10 דקות, בנות, אם לא, אני מחליף כל מה שיש לי. לפחות שיהיה לי בנות על המגרש שיתאבדו לי. אני לא רוצה להיות שום מה...
אתה איתנו? תביא לך קצת מים, חמוד. בוא דקום אותו, בוא. בוא תגיד לבנו. כל בסדר. מיה, תגידי לי מיה. תתפרק. קשר אחורי, סילבי סימה ז'אן. מי נתן את הגול נגד אפלה? סילביה דה בוקה ג'וניור ז'אן. מה קרה לה? נו, צלם, צלם, תסתכל. והחלוצה הראשית סילבי ז'אן. מכבי חצי גמר? כן. אני באתי לאימון הראשון ופשוט באתי עם משקולות ועם כל מיני דברים כאלו שהם היו... מסתכלו על זה, זה מדובר על משקולות של 10 קילו, שהן צריכות לרוץ איתן ולקפוץ איתן וכל מיני כאלו. הם מסתכלו עליי בצורה כזאת ואמרו, נניח, נו בנות אבל. נו מה? ניזהר, ניזהר! בראבו, הגנה, בראבו! שקט שיש לבנות. יכולת שלהן להביע רגשות, יכולת שלהן ללמוד. אהבה, שכאילו הבנות יודעות להעניק, פחות אצל הגברים. לא לצאת עד לפני סילבי, אני רוצה שתגיעי עד לנקודה של סילבי. הם עזרו לי למצוא את הדרך שלי. ואלק, יש דבר יותר טוב מזה בחיים? אין. הלאה! אני נתתי לו לשתות, נתתי לו. הוא מבקש דווקא, הוא מדבר. כן. כן, כן, כן. מזיע הרבה אבל. אבא שלי היה בן אדם מאוד חזק, היה בן אדם שבונה בתים, עוסק בדירות, כאילו הוא בן אדם מלא שמחת חיים. בחיים, בחלומות הכי גרועים שלי, הייתי לא מאמינה שאבא שלי, בסוף גם יקרה לו, יגיע לסרטן, והוא מרגיש שהוא רוצה השגחה כל דקה. קשה ככה. זה קורה, חבל על הזמן. יודעת, אכלתי אותו קצת כזה... יודעת, כמו תינוקות כאלה. בגלל שלא מדברת אביטל? טוב לך. אני מבינה בעצם שאת עלית, אמרנו, ב-99 מאוקראינה. באת עם משפחה, באת... לא, לא, לבד. לבד, ואיך את מסתדרת לבד בארץ? קשה. מאיזה מבחינה? רק התחלתי להכיר אנשים פה, ואין לי ממש חברים כמו שאז היה שם. מה קורה עם משפחה? לא, ההורים נפטרו מזמן. ויש לי סבתא באוקראינה, שבעצם היא כמו אמא ואבא,
גידלה אותי וזה. מה שאני רוצה לראות אולי זה מאמנת, אבל לא מאמנת בית ספר, שזה לא, לא ממש חשוב ככה. אולי קצת להתקדם, קחת איפשהו קבוצה קצת יותר רצינית. מה שאני יכולה להציע לך, יש לי דווקא עבודה בחנות בסנטר. זה כמוכרת, זה עבודה במשמרות. השכר שם זה 18 שקלים לשעה, ועל זה יש תוספות על המחירות. מה מוכרים בכלל? בעיקרון, מה שמוכרים שם זה יותר סיכות לראש וגומיות מיוחדות ושרשראות וצמידים, ויש שם גם... זה יותר מתבסס על מוצרים לגוף, זאת אומרת, זה יכול להיות קרם גוף, קרם פנים, קרם... את כל התוספות הנלוות לילדות היפות שלנו. מורידה אנטנה. כן. מורידה אנטנה. כן, כן, כן. לוקחת את הסבון, מנקה פה, כל הדברים האלה. בסדר, הנה, מתפתח. טוב, איפה שני? Алло. Да, Илюшка. Это я. Здравствуйте. Да, здравствуйте, дорогая. Ну, как ваша жена? Ну, как ты там? Ну, хорошо, слава Богу. Как у вас? Да, дядя Леня пошел уже на работу. Как, вот. Как вы себя чувствуете, как бы, без него? Ну, плохо мне, конечно, без него. Тут, я тут устраиваюсь, я прошу, чтобы ко мне приходили так. Ну, так, мне, конечно, плохо, потому что я сейчас плохо хожу, я не могу подойти к плите, не могу подойти. К умывальнику, ничего, потому что с ходунками, понимаешь? Ну, ну что делать? Вот прошу, там кто-то приходит, кто-то не приходит. Уже как могу, так и устраивать. Я постараюсь, думаю, приеду, потому что я уже соскучилась. И как бы надо, надо как-то уже приехать увидеться, потому что я уже соскучилась. Уже я тоже соскучилась и крепко. И тогда, когда уже приедешь, тогда и поговорим. Алло. مش حلو مجين لا حلوه حلوه نכון يا فا ايوه اليوم مود هدول ايش بهم نزل بكر على الكيه على العريس صح ما اخذتهم لا كرميشو لا اخذتهم لا كرميشو اشوف الهاتف ليش ما انا بزوج اني ادفع 5 يلا نو اسكتي ايش اعمل ايش كود ايش ايوه ايه صور ولا يا منوران صرفها
משחק רבע גמר גביע המדינה לנשים מתחיל על רגל שמאל. רמלה, הקבוצה היריבה, מתעכבת בשעה וחצי, וקיום המשחק עומד בסימן שאלה. אני מדבר למזרים, אז שיפסוק השופט איך. למה? הוא שגע אותי, עמי. למה הוא מצצל? מה עושה? הוא ציצל הרי להטריף את סילבי קודם, על זה שבעצם אין משחק היום. ואנחנו מבחינתנו כך או כך, אנחנו נערכים למשחק, אז מה זה משנה לי? יגיע השופט מבחינתי שיקבע בשבע שזה טכני. אני מזמן לא הייתי מדבר איתו. טוב, אין משחק, נשמה, הם לא הגיעו. בואו, אל תלך. הם לא רוצים לבוא. פעם שנייה שהם עושים את זה, אני אומרת לך, הם הקבוצה... אושרת! צריך להעיף אותם מהליגה. פעם שעברה הם באו עם 10 שחקניות, עכשיו הם החליטו לא להגיע, כי הם מודעים לעניין ששבוע הבא יש להם נגד חיפה, אז הם מפחדים לקבל פעמיים בראש. משחקים איתנו בדוקים, אבל להקים מהליגה הזאת. בא לי לבכות, צריך יורד לדמעות מהגועל נפש הזה פה. אני, אם הייתי יושב ראש ההתאחדות, מעיפה את כל הקבוצות הכאלה, את כל הקבוצות שעושות שכונה. אני חושק להתאמן, אני את האמת. הראש שלי, מנטלית, הוא חושב שצריך להיות משחק עכשיו, אני אשחק. לא בא לי להתאמן, בא לי לשחק. כן, מה, על מה אנחנו מדברים? על הנשים? כן, כדורגל הנשים. אני ככה לקדם אותו, לקדם את הכדורגל. לעשות אותו יותר פופולרי. להעביר עליו קצת יותר צבע וקצת יותר אכפתיות. שיהיה טעם לליגה הזאת. להקים ליגה זה דבר מאוד קשה, וזה גובל בהרבה כספים. אני רוצה להגיד לך שאני שקלתי לפני חודשיים לסגור את כל הכדורגל הנשים. עד שלא יהיה פה איזשהו פיצוץ ויביאו משאבים שצריכים לתת. פשוט. מפני שהרבה קבוצות פנו אליי ואמרו, אין לנו משאבים לשלם בשביל התחבורה אפילו. צריך ליהנות מהמשחק כדי... אני זה. בטוח שצריך ליהנות, ואני בטוח ליהנות שגם המקצוענים נהנים. ולא לחשוב על הכסף. יש אנשים שחצי יום עובדים, חצי יום זה, אין משחקים. אין דבר כזה בכדורגל. יש? אין בכדורגל המקצועני. יש דבר. אין, בליגת העל אין דבר כזה. סילבי ורבי וכל אלה, הבוגרות, יפרשו ולא יהיה ליגה. אנחנו עכשיו במשבר, אבל זה יבוא. התקדמות איטית, אבל יש איזושהי התקדמות. אני מקווה שעניתי על כל השאלות שלך. איזה מין צורת טיפור שלך. עניתי על כל השאלות שלך. אני מקווה שעניתי על כל השאלות שלך. זה צור הדיבור? זה צורה? זה צורה להיפרד מבן אדם? זו צורה? הוא לא חווה חוויות של אנשים לשבת ביציעים למשל. שישב ביציעים עם האוהדים. בוא נראה איך הוא ירגיש. הוא לא חווה את החוויות האלה. לא חווה.
המחצית הראשונה של הדרבי התל אביבי מסתיימת ביתרון 1-0 למכבי. מלחמה, זה לא מלחמה, מוות. תודה רגע. בנות מכבי תל אביב מנצלות את העובדה שסילבי לא במיטבה וחודרות את ההגנה של הפועל. הפסד במשחק יחתום את הסיכוי של בנות הפועל תל אביב לזכייה באליפות, והחלום על הדאבל הצטמצם להתמודדות על הגביע בלבד. בשום פנים ואופן לא מאשר ולא רוצה ששחקנית תעביר ביקורת על שחקנית אחרת. ברגע שאת עושה, נותנת פס, לא מקבלת בחזרה, צועקת, למה לא מסרתי, אני צריכה לך כאילו שהיא לא רוצה לנצח, את אומרת לה, את לא יודעת לשחק כדורגל, חבל לך על הזמן, אין לי מושג מה אני עושה פה איתך. את חושבת שזה לא זעזע את כל הבנות? את חושבת שזה לא זעזע אותי? את חושבת שזה לא זעזע את אתי? התגובה הזאת היא שלך. הצעקות שקרו בצד ביישו את הקבוצה שלנו. אנחנו נראינו בדיוק כמו הפועל אשקלון. תחשבי היטב היטב על כל מה שקרה בחודשיים האחרונים, את כל הדברים שעברת. עבר דברים לא פשוטים, עבר תקופה לא קלה. הכל מקובל עליי, אבל אסור אף פעם, אף פעם שזה יפגע בחברות שלך. אסור אף פעם שזה יפגע בקבוצה שאת כל כך רוצה שהיא תצליח. כולנו ביחד מעריכים לי כאן בעבודה החדשה אצלי, אוהבים אותה, ואת יודעת שכמה, ואת יודעת כמה אנחנו אוהבים אותך. גם אם את חושבת ואם את מרגישה ברגע שלא סילבי. וביום שסילבי ג'אן, שהיא מודל לחיבוי פה אצלנו, מתנהלת בצורה כזאת של אחרונת השחקנים באשקלון, שאני מקווה שיבוא יום וקבוצות כאלה לא ידעים, לא ידעו להם מגרש כדורגל לשחק, שלא ידעו להם אפשרות לעלות על מגרש כדורגל, אבל תגובות כאלו בעצם אומרים, אם הפועל תל אביב עושים את זה, גם אנחנו מסוגלים. העונש שאני קבעתי זה 500 שקל קנס. אני יודע שסילבי ג'אן, ברגע שהיא מבינה את הטעות שלה, היא רק יותר טובה יותר וחזקה יותר. אבל
אהבתם אותה. מה זה? אהבתם אותה. זה אהבתם אותה, סליח. אז בואו נשמע משהו. הייתי רוצה שהייתה לי משפחה גם גדולה, ואחים, ואחות, חיות וזה, של סלווה, נגיד. ועם סבתא, סבא, אמא, אבא, ובחגים, ובשישי שבת, כולם ביחד, ועל האש. זה טוב, זה מצוין, אבל... יש הרבה אנשים שאני מתגעגעת, מאוד. יש לי מצבים שאני יכולה לזרוק הכל פה, להשאיר הכל פה, הכל מה שיש לי, לקחת קצת כסף ולחזור. יש לי כאלה מצבים, אבל שום אני חוזרת לכל המחשבות. מה הנה, מה תגיד, מה תעשי שם? אם אני בחרתי את הדרך, אז למה אני צריכה לחזור? כאילו, אני בחרתי, אז צריך ללכת עד הסוף, מה שיהיה יהיה. לעשות משהו חדש והכל, אבל אני מעבר לחלוץ, אני גם צריך לדאוג לדברים האישיים שלי ולהתקדמות האישית שלי, וזאת ההצעה שקיבלתי בעצם, להעלות מדרגה או שתיים או שלוש, כמה שאני אוכל, את הבנים אצלנו במחלקה, ולשם אני הולך. אני שבוע ימים בערך, שאני יודע שאני כבר סגור לשנה הבאה,
עם הבנים, ועדיין לא החלטנו מה הכי טוב. הבנות עוד לא יודעות, וזאת ההתלבטות הכי גדולה שלי כרגע בתקופה הזאת, מתי אני מספר להם, אם בכלל, לפני, אחרי, אחרי בטוח, אין שום בעיה לספר, אבל לפני, אם זה יעשה טוב יותר או פחות טוב לפני המשחק. החלום על הגביע נראה קרוב מאי פעם. חצי גמר גביע המדינה לנשים מפגיש בין שתי קבוצות הממוקמות בראש הטבלה, ורק אחת מהן תעפיל למעמד הגמר. יש פה אווירה טובה בקבוצה. כי לפני זה היה קצת אווירה לא כזו. היינו קצת לא בדיכאון, כאילו לא היינו מגובשות לגמרי. לא יודעת, אני חושבת אחרי ההפסד, לא שיחקנו כיחידה אחת. אני עצמי גם הייתי בהרגשה לא כל כך טובה. גם בכלל, גם אחרי המשחק, עברתי תקופה, חבל על הזמן, אבל זה עבר, זה עבר. נכון, גילי, בסדר? אני לא מנבא עתידות. לא מנבא עתידות, זה מרגיש מזל נפש, נכון? תעבירו את האנרגיה בין אחת לשנייה. שנצא מכאן, יחידה אחת, בלתי מפוצחת. כל הבעיות, הכל, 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 אנחנו משאירות בצד. שוב, נשמות עמוק, מכניסות כוח, עצמה, יכולת, רצון. אז תראו להם שאנחנו לא בררה, אלא אנחנו קבוצת כדורגל כמו שצריך. בואו תוכיחו את זה. בהצלחה. Все, не скучайте, я буду звонить вам. А? Я буду вам звонить, не скучайте. Ну спасибо. Все, до свидания. Привет, всех привет. Все, спасибо, до свидания. Им вам увели לא 1, 0, 2, 0, 3, 4, אז אני מרימה. אבל אם לא, אחרי הגביע כבר אני ארימה.
אני מדברת איתכם, אתם לא מאמינים, תראו, הידיים שלי רועדות. אני מדברת איתכם על מחר. יום גדול. אנחנו צריכות לשחק את המשחק שלנו. לרצות יותר מחיפה, להיות יותר נחושות, וזה המשחק שלנו. זה כולל כל ההתאחדות, כל האנשים מסביב, ככה אני מרגישה. אני רוצה שכאילו מחר, דווקא בגלל זה, דווקא בגלל שכל הקהל לא רוצה, וכל האנשים שמסביב לא רוצים שאנחנו ננצח מחר, ו... חשוב לי שמחר, כאילו, לא יודעת, זה משחק אחרון, יודעת, זה משחק אחרון. לחשוב, זהו, כאילו, אם אני יודעת שמחר יהיה חם, וזה יהיה קשה... לא, באמת, כאילו, אני רוצה להביא לכם שמחר זה משחק יותר חשוב משנה שעברה. לא יודעת למה, ככה הרגשה שהיא יותר חשוב, יותר יהיה מתוק לקחת את השנת הגביע. יותר מתוק. הרגע לא חיכו הבנות במשך כל העונה הגיע. גמר גביע המדינה לנשים מתקיים שעתיים לפני גמר הגברים. הבנות עולות למגרש כשבמקביל מתנהלות ההכנות האחרונות למשחק הגברים. אני יודע שיש משחק עכשיו לפני המשחק של הגמר הגביע, יש משחק של בנות. אבל יותר מזה אני לא יודע. סילבז'אן, אני יודע איך קוראים לה. שלום רב, קהל נכבד וברוכים הבאים לאחר הצהריים של גמר גביע המדינה לכדורגל. במשחק הבתים גמר גביע המדינה לנשים ומכבי חיפה הפועל תל אביב. בצירי הקבוצות מכבי חיפה בשערים צפרה, שתיים קפיה ביבי, שלוש ביתה דיין. ראשונה, אנחנו עושות את כל הטעויות האפשריות ומקבלות את הגול שלנו. ומאותו רגע, שום דבר. אני מצטער, בנות, ככה לא ניקח גביע. בצורה כזאת היא אפתית, אין נחישות, סילבי שומרת כוחות, אלוהים יודע רק למה, רויטל שומרת כוחות, גם אני לא יודע למה, לא משחקות עם מחשבה, לא מפעילות לחץ, לא חוטפות כדורים, לא עושות שום פעולה, כדי שאנחנו נצא מנצחות פה. מוסרים לך טיפה לא טוב, אז את מזיזה ידיים, צועקת על זאת, מרימה על זה. לא טוב, נותנת מעצמך שום דבר. אותו כנ"ל רויטל. מה אתה מדבר? שקט, אל תעני לי! אל תעני לי! למה אתה צועק עליי?
רוצה שתגיעי להרכבה. אני יכולה אחרי זה לקרות. סיבי תשתקי, אחרי זה עם כוחות? מי יתן לו אחרי זה מפיע? למה את שומעת עכשיו כוחות? אני לא רוצה שפה. אני רוצה שתעשית שניהם. אני לא יכולה לעשות שניהם, אומר לי לראות את כל המשחק הזה ככה. גם ככה זה נשאר שעברה וזה הצליח. תנוחי. ונענוח. תנוחי. הנה, תתחממי. הנה הפרלי, הנה הפרלי, קדימה. מפה? קדימה, תגידי לה שתתחמם. תן, תחלט מעכשיו. אם אנחנו גיבורות, או אם אנחנו פרזניות. אתה משחק? אף אחד לא תענה לי בצורה כזאת, בבית הזה, תענה למשחק, תעשה מה שהיא רוצה. אני לא עושה מה שאני רוצה. שום דבר! אנחנו הבאנו את עצמנו למצב הזה. רוצות להתעלות? בבקשה. לא רוצות להתעלות? זאת תהיה החלטה שלכם, בנות. קחו את הדקות שלכם עכשיו, תכננו איך אתם עושות את זה. נקודה. שטילבי מפריע לנו. אני סומך עליכם. בגלל זה עשיתי את זה. למעיין שתבוא, הנה, מורן, לתמוך בהתקפה עכשיו. כדורים ראשונים, כל טאקל, כל קרב מגע, הכל שלנו, הכל שלנו. Thank you.
לא תמיד בחיים, כל דבר שאנחנו רוצים להשיג, משיגים אותו. אנחנו עם מה שהיה לנו, עשינו את כל מה שיכולנו, ובהחלט צריכות לקחת את השנה הזאת כאבן דרך, ותהיו גאות בכל מה שעשיתם השנה הזאת. זה לא היה קל, וזה היה קשה מאוד. וזה מוביל אותי לשלב הבא, הוצע לי מי להיות מנהל מקצועי של כל המחלקה, ועד לאמן בד בבד את נערים א', ויש גם את הנושא של הפנימיה. בסיכומו של דבר, מה שנסגר, אני חושב שחלקכם קראתם היום בעיתון, אני אהיה המאמן של נערים א' והמאמן של הפנימיה. אני רק יכול לומר שמבחינתי, אלה היו שנתיים מופלאות. למדתי המון, ובזכות כל אחת ואחת מכם. תודה, תודה, תודה לכל אחת ואחת, ואנחנו נמשיך להיות בקשר כל הזמן, ואף אחד לא יכול לקחת מאיתנו מה שעשינו כאן במשך שנתיים. לפני שנתחיל לפקוד, אני אומר תודה.